שלום לכם, היום אנחנו לומדים על מספרים, סימן מתאים למספר גדול, קטן, שווה, בעשרות שלמות עד 100. אז בואו נתחיל, מהו הסימן המתאים, גדול, קטן, גדול או שווה, לתרגיל שיש לנו כאן. אז יש לנו ככה, 50 ועוד 10, גדול, קטן או שווה ל-40. על מה אתם אומרים? 50 יותר גדול מ-40? ברור, 5 יותר גדול מ-4, ולכן 50 יותר גדול מ-40. אז אני בכלל לא צריכה לחשוב הרבה. אני רואה פה 50, צד שמאל יש לי 50, צד ימין יש לי 40, אז ברור ש-50 יותר גדול. אז אני מסמנת את הסימן הזה, ואתם יודעים כבר למה אני מסמנת אותו ככה. המספר הגדול הוא מול המפתח הגדול, והמספר הקטן הוא מול הנקודה. בצד של הנקודה. ובואו נמשיך הלאה. עכשיו איזה תרגיל יש לנו? מהו הסימן המתאים? גדול, קטן או שווה? אנחנו ניקח צבע שונה. ובואו נחליט מה יש לנו כאן. כאן יש לנו 30 בצד אחד. צד שמאל יש לנו 30. צד ימין יש לנו 2 ועוד 1. 2 עשרות ועוד 10 אחת, זה 3 עשרות. אבל בצד שמאל הוסיפו ל-30 עוד משהו, זאת אומרת שהוא יותר גדול. אז הוא יותר גדול. אם אתם רוצים לבדוק את עצמכם, אני הופכת את כל ישר המספרים, המספרים החד-ספרתיים של ישר המספרים לדו-ספרתיים, ואת הדו-ספרתיים לתלת-ספרתיים. אני מוסיפה להם 0, כי אני עובדת בעשרות שלמות. ועכשיו, אז מה יש לנו כאן? 30 ועוד 40, 30, יש לנו פה 30, ועוד 10, 20, 30, 40, הגענו ל-70. 70 יותר גדול מ-30, מה אתם אומרים? 70 ו-30, צד שמאל יש לי 70, צד ימין יש לי 30, מי יותר גדול? כמובן ש-70. אז הנה, בדקנו את זה גם על ישר המספרים. והגענו למסקנה שזה הגדול. ה-70 הוא יותר גדול מ-30. 7, להזכירכם, 7 יותר גדול מ-3, ולכן 70 יותר גדול מ-30. ונעבור לתרגיל הבא. פה מה מבקשים מאיתנו? הקיפו בעיגול את המספרים הגדולים יותר מהמספר שבצד שמאל בטבלה. המספר בצד שמאל בטבלה הוא המספר שמסומן לכם באדום. איזה מספר מצד ימין למספר 30, כן, באותה שורה של המספר 30, גדול יותר ממנו? מי יותר גדול? מ-30. 4 גדול מ-3? ודאי, 4 יותר גדול מ-3, אז אני מקיפה את 40. כי אם אני מוסיפה 0 בצד ימין של המספר החד-ספרתי, הוא הופך למספר דו-ספרתי, אנחנו עובדים בעשרות שלמות, תזכרו. בואו נעבור לשורה השנייה. נחליף צבע, נהיה עם הצבע הירוק, אנחנו בשורה השנייה עם הצבע הירוק. 60, מי מהמספרים שנמצא מימינו הוא יותר גדול ממנו. דרך אגב, כשהיינו ב-30, כשדנו ב-30, אז 10 הוא יותר קטן ממנו, נכון? אתם יודעים, אתם מבינים ש-10 יותר קטן, לכן לא התייחסנו אליו. אבל כאן רוצים לדעת, רוצים שנקיף בעיגול את המספרים שיותר גדולים מ-60. מי יותר גדול מ-60? 9 יותר גדול מ-6, 7 יותר גדול מ-6, זאת השאלה. מה אתם אומרים? 9 יותר גדול מ-6? בואו נבדוק. 9 ו-6. 9 נמצא מימין ל-6. אז זאת אומרת, כל המספרים על ישר המספרים שנמצאים מימין למספר מסוים, גדולים ממנו. אז כמובן ש-9 יהיה גדול מ-6. ו-7... 7 יהיה יותר גדול מ-6, ברור, הוא נמצא מימינו. ולכן 9 גדול מ-6, 7 גדול מ-6,
ואם אנחנו רוצים לעבוד בעשרות שלמות, אנחנו מוסיפים להם 0 בצידם הימני, לכל המספרים החד ספרתיים, ואז אנחנו יודעים שזה 9 עשרות, 6 עשרות, 7 עשרות יותר גדולות מ-6 עשרות. יפה? אז אנחנו צריכים לסמן אותם, אז בואו נסמן. 90 יותר גדול מ-60 ו-70 יותר גדול מ-60. זהו, סימנו, עיקפנו בעיגול את המספרים שיותר גדולים מהמספר שבצד שמאל בטבלה. יפה, הסתיים השיעור, להתראות בשיעור הבא.